שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך להרכיב כיסא בר של איקאה. זה כיסא אחד כבר מורכב, זה כיסא שני עוד לא מורכב. אנחנו קודם כל נפתח את האריזה שלו, נוציא את כל החלקים שלו ונעבור חלק חלק ונראה בעצם על מה צריך לשים לב כשאנחנו מרכיבים מוצרים של איקאה. אוקיי, הוצאנו את כל החלקים מהאריזה. בגדול יש לנו את החלק הקדמי של הכיסא, את החלק האחורי עם המסעד, שני מוטות שאמורים לשבת פה, שני מוטות שאמורים לשבת פה על הרגליים. יש לנו כאן את המושב, ויש לנו כל מיני ברגים ואומים ועניינים, וגם יש לנו שני כלי עבודה. זה כלי עבודה אחד שאנחנו נשתמש בו, וזה כלי עבודה שני שאנחנו נשתמש בו. בקיצור, כל החלקים פה. ועכשיו אנחנו ניגש למלאכת ההרכבה. מה שיפה במוצרים של איקאה שבאים להרכבה עצמית, שהם בונים אותם מה שנקרא idiot free. זאת אומרת, גם מישהו שהוא לא מבין ושהוא לא יודע, הם בונים אותם בצורה כזאת שהוא לא יוכל לטעות. למה הכוונה? נגיד אני מסתכל על שני החלקים האלה, אחד מהם צריך לשבת פה ואחד מהם צריך לשבת פה. אבל יש להם פה זוויות. זה לא ממש ישר ב-90 מעלות פה, וגם לא ממש ישר ב-90 מעלות פה. ולזוויות האלה יש כיוון. זאת אומרת, זה מאוד חשוב אם אני ארכיב את זה כאן, או אני ארכיב את זה כאן. עכשיו, איך הם עשו בעצם כדי שאני לא אוכל לטעות עם זה? אם תשימו לב פה, החפים, הפינים האלה שבולטים, אחד עבה יותר מהשני. אתם רואים, זה עבה יותר מזה. ופה הם פחות או יותר שניהם באותו עובי. אם אני אנסה להכניס את זה לפה, אני לא אצליח, כי זה עבה מדי לחור שיש פה, וזה דק מדי לחור שיש פה. ולכן המסקנה היא שזה צריך כנראה לשבת פה. עכשיו אתם רואים שפה יש עבה ופה יש דק, פה יש לי חור דק וחור עבה יותר, ואם אני מנסה להכניס את זה, זה נכנס בקלות. זה צריך להיכנס ממש בקלות, כמו לגו. כנ"ל פה בצד השני, זה נכנס ממש בקלות. באותה צורה, אני לוקח את המקשר השני, וגם פה אני רואה ששני הפינים האלה, שני החפים האלה, הם באותו עובי, בדיוק כמו החורים שיש פה, ולעומת זאת החפים האלה, הפין הזה עבה יותר והפין הזה דק יותר, והם באמת ייכנסו פה. אוקיי, נכנסו בלי בעיה. אני אישית אוהב להרכיב קודם כל את כל הכיסא, ורק אחרי זה להתחיל להבריג את הברגים, אבל אם רוצים לעשות את זה בצורה קצת שונה, זה גם אפשרי. כנ"ל פה. תשימו לב ששני המוטות האלה בנוי בצורה שונה. בצד אחד יש לי שני מלבנים, שני תותבים מלבנים, ובצד שני יש לי תותב אחד עגול ותותב אחד מלבני. אז מן הסתם העגול חייב ללכת לפה, אז זה ייכנס כאן וזה ייכנס כאן, והשני אין לי פה הרבה אפשרויות, כי זה צריך להיות החלק התחתון, כי אסור שיראו את הברגים. אז זה נכנס פה וזה נכנס פה. אוקיי? עכשיו יש לי את כל הכיסא מורכב, והדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה להכניס את הברגים שיושבים פה בשני אלה, ועוד 4 ברגים שיושבים 2 פה ו2 פה. כדי להבריג את החלק הזה לרגל הזאת, אנחנו צריכים את שלושת אלה. אנחנו צריכים את הבורג הזה, אנחנו צריכים את האום הזה, ואנחנו צריכים את השייבה הזאת שהתפקיד שלה לפרוס את העומס, לפרוס את הלחץ. מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים שזה ייכנס לפה בפנים, אוקיי? האום הזה ייכנס פה פנימה, הבורג הזה ייכנס מפה, כאן יש חור, ובעצם מאחורה, דרך החור, הוא יגיע למצב כזה, ואנחנו נבריג אותו בצורה כזאת, וברגע שאנחנו נהדק אותו, אז החלק הזה יתהדק לחלק הזה. אז מה שאני עושה, אני מכניס את זה לפה. אם אתם שמים לב, יש לי פה חריץ, שאם זה יושב בצורה לא בדיוק ישרה, אז אני יכול לקחת מבריג ולהזיז אותו. אוקיי, אני שם אותו פה. אני שם את השייבה הזאת, שאמורה בעצם לפזר את העומס
על כל החלק הזה בצורה שווה ולמנוע מהראש של הבורג להיכנס לתוך העץ ולקרוע אותו. אני שם אותה פה, מכניס את זה פנימה, ואני מוודא שהקו של הבורג הוא בדיוק ישר עם הקו. אם אני קצת מנסה להבריג, אז אני כבר מרגיש הנה זה נתפס. ועכשיו אני משתמש במפתח הזה, שיש לו שני חלקים, חלק אחד קצר עם ראש אלן רגיל, וחלק אחד ארוך עם ראש אלן שהוא גם כדורי. למה כדורי? כי בחלק הכדורי אני יכול להשתמש פה, ובעצם כשאני בזווית ולא ממש מולו, אני יכול להתחיל לסגור אותו בצורה הזאת. אוקיי, הכנסנו אותו, סובבנו את הבורג בצורה הזאת. אתם רואים שהחלק הכדורי פה בתוך הראש של מפתח האלן בעצם מאפשר לי, בזכות גם כל הפתח הענק הזה, מאפשר לי בעצם גישה נוחה בזווית, ואז אני יכול בעצם להבריג את האלן הזה עד הסוף. אתם רואים שככל שאני מבריג אותו, הרווח פה מצטמצם ונסגר לאט לאט, ואני פשוט מבריג אותו ככה כמה שאני יכול חזק עד הסוף. תזכרו שהשייבה הזאת שיושבת פה, המטרה שלה לחלק את העומס על כל החלק הזה של העץ, כדי שהראש של הבורג לא ייכנס יותר מדי חזק ופשוט יפוצץ פה את העץ ויקרע אותו. אז כמה שאני יכול אני מחזק בצורה הזאת, ובאיזשהו שלב, ברגע שכבר אין לי כוח לחזק, אז יש לי פה את המנוף הגדול, אני פשוט שם את החלק הזה כאן, תופס אותו ומתחיל לסגור ככה בעדינות את כל אלה. ואני סוגר, עוד פעם מכניס, סובב, צריך כל פעם טיפה ואני ככה סוגר. ככה אני עושה בעצם לכל 4 הברגים, אבל אני לא סוגר את זה הכי חזק שאפשר, כי בשלב הבא אנחנו נסגור את זה יותר חזק. אנחנו צריכים בעצם להרכיב עכשיו 4 ברגים שיושבים בורג אחד פה, בורג פה, בורג פה ובורג פה. אלה הברגים, וכדי להבריג אותם אני צריך להשתמש בראש האלן הזה. יש לי פה גם כן איזשהו אלן שמתחבר לאיזושהי ידית, שהידית לא מגיעה עם האריזה ופשוט ייסגר בצורה הזאת. אז אני דוחף את הבורג ואני פשוט מתחיל לסגור אותו. אני סוגר אותו עד הסוף, אבל לא הכי חזק, כי אנחנו רוצים קודם כל להכניס את כל יתר 3 הברגים, ורק אחרי שארבעתם יהיו סגורים בפנים, אז אנחנו נהדק אותם חזק, וגם נהדק את האלנים האלה, כדי שכל הכיסא כולו יישב חזק. הרכבנו את הכיסא, הוא עומד, הוא יציב וזה, אבל אנחנו רוצים עכשיו לחזק את כל הברגים ממש חזק. ומאחר והוא כבר לא יכול לזוז, הוא לא יכול להתפרק, אז אנחנו יכולים למצוא זווית נוחה שיהיה לנו יותר נוח לחזק את הברגים, ובמקרה הזה אני פשוט שם את הכיסא בצורה הזאת, ואת הברגים, את שני הברגים האלה אני מחזק בצורה כזאת שאני בא מלמעלה, ואז בעצם יש לי המון כוח, ואני מחזק אותם חזק. אוקיי, אנחנו הגענו לשלב שחיזקנו את כל הברגים, כמעט הכי חזק, ואנחנו נותנים להם עוד איזשהו פוש קטן, אז אני רוצה שתראו. אני בעצם משתמש עכשיו שוב בחלק הקטן, ויש לי פה את המנוף הגדול. אני מכניס את הראש אלן למקום, ופשוט נותן חזק. שמעתם את הקנק הזה? זה בסדר גמור. אין פה פחד, כי הלוחית הזאת שומרת על הבורג שלא ייכנס פנימה, והאום העגול שיש שם, הוא לא יכול לקרוע את העץ. אז כמה שאני אחזק פה חזק יותר, ככה טוב יותר. אין מה לפחד בקטע הזה. אוקיי, הרכבנו את כל הכיסא, 4 ברגים פה, 4 ברגים פה. מה שנשאר לנו זה להרכיב את המושב של הכיסא. המושב של הכיסא מתחבר על ידי 4 זוויות כאלה, אחת פה, פה, פה ופה, ואנחנו פשוט נניח את המושב בתקופה הזאת, ונהפוך את הכיסא כאן על החלק הזה. פרסנו פה איזה משהו שהכיסא לא יישרף, ואנחנו נהפוך אותו בעדינות. ובעצם אנחנו צריכים לקחת בורג. אתם רואים יש פה חורים קטנטנים, אתם רואים יש פה חור אחד
כאן, יש חור אחד כאן, אני לוקח את הפחית, בורג אחד הולך פה בחור הזה, כך מברג. בורג אחד מתברג כאן, בורג שני מתברג כאן. אני מבריג אותם חזק ואני עושה ככה עבור 4 המקומות שבהם יש את הזוויות לפי החורים שיש. זווית אחת, שנייה, שלישית ורביעית. חיזקנו חזק את הברגים האלה, הכל מסודר, ובעצם גמרנו, סיימנו לבנות את הכיסא, להרכיב אותו. אז זה הכיסא. אני עמדת צווח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך להרכיב כיסא של איקאה שבא מפורק עם הוראות הרכבה. אומנם בהוראות הרכבה לא השתמשנו, אבל הבנו את הרעיון, את החוכמה שיש בהרכבה של הכיסא הזה. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, השתמשו בהם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, ואם אתם רוצים אתם גם מוזמנים להגיע לסדנאות שלי. אז להתראות.